התורה אמרה ברית מילה בגיל 8 ימים, ביום השמיני מול בשר עולתו, 8 ימים. המחקרים גילו שיש לאדם מערכת קרישת דם, זה אחד מפלאי גוף האדם, פלאי פלאות שהבורא ברא באדם. גם זה היה כנראה במקרה קרה, כן? פתאום יש לך קרישה בדם, אתם מבינים? מעניין שכל אדם בתוך הגוף פתאום לא קורש לך, ופתאום אתה נהיה ככה. לא, אז מתי אדם קורש? רק כשנהיה חור, יוצא דם, אז הוא נקרש. אח שלי, אם לא לך מראה קרישה בדם, אדם יוצא ויוצא עד שאתה מת. דם זה כל החיות של האדם. שפיכת הדם זה מת. אין. אז הקדוש ברוך הוא ברא מערכת קרישה באדם, רבותיי בדקו החוקרים, ויש לאדם מערכת קרישה עם מספר מסוים, כל החיים שלו. יום אחד בחיים של האדם, רבותיי, שהמערכת קרישה הכי גבוהה שיש לו, זה ביום השמיני ללדתו. רק פעם בחיים המערכת הזאת עולה לכזה גובה, כי הקדוש ברוך הוא ברא בטבע שביום השמיני יהיה לו כוח שהקרישה תהיה מהירה, שיתרפא מהר. אין את זה לבנות, ושזה רק לבנים, וביום השמיני. וזה נעשה מפיצוץ. זה הכי חכם, אל תשכחו את זה. זה משהו ש... אתה יודע, החוקרים אמרו... הלו. אז אנחנו עושים ביום השמיני לא בגלל שקרישת אדם, בגלל שככה אמר השם. אבל, אתם יודעים, אבל חוקרים גילו עוד, שאיפה שיש אורלה, שם זה סיכון גדול לחיידקים ולמחלות נוראות. אני צריך להוריד את זה. אז היום, האמריקאים, אני יודע, הנוצרים, עושים ברית מילה כבר כשהוא תינוק גם כן. למה? הם אומרים שזה מביא מחלות נוראות.